כבר לא בא בחינם. עכשיו לצאת אל הדרך, לאסוף טיפות עד שיהיה לנו ים. תראה בסוף הוא יבוא, נמשיך ונחכה לו. רגע של אושר כזה שחיים בשבילו. רגע של אושר כזה שרצים לקראתו. ואל תפחד מהעצב, תמיד הוא ילך ושוב יעבור, אבן על אבן. המפגש היום היה חם, הייתה תחושה של קרבה, שהתפתח קשר קרוב מעבר ללמידה עצמה. וזה התהליך המאוד משמעותי, מעבר ללימודי המתמטיקה, ההיכרות המעמיקה הזאת ממחישה שיש ללמידה מרחוק בסיס להיכרות טובה, לשייכות ולהתקדמות של התלמידים בהישגים הלימודיים. אני רוצה להגיד תודה רבה על יום נפלא, על יום מרגש, ואני מקווה להיפגש פה שוב בשנה הבאה. לבנות מרגע עוד רגע. עם צאת הקורונה יזמנו את התוכנית הזו שסטודנטים חונכים תלמידים מרחוק, ועל אף הקשיים שזימנה לנו התקופה, הצלחנו לרתום את הטכנולוגיה, את הפלטפורמה הדיגיטלית שסיסמה לכל תלמיד, לטובת החיבור הכל כך כל כך מוצלח הזה והכל כך כל כך מעשיר, שהיום בעצם נוכחנו כולם לראות איך הטכנולוגיה יכולה להיות לא רק כלי מעשיר ברמה של האוריינות הדיגיטלית והפיתוח שהיא מהווה עבור התלמידים, אלא איך יכולה גם לזמן מקום של פתיחות רגשית והעצמה לכל ילד ולכל ילדה. לולא השותפים שליוו אותנו כאן בדרך, הדבר הזה לא יכל לצאת לפועל. כמובן, היוזמה של מר רודי אנג'ל, שהרים את הכפפה ויזם את החיבור הזה בין סיסמה לכל תלמיד, לבין רופין, לבין משרד המדע, הוליד פה משהו שאני מאוד מאמין מהניסיון שלי, שעוד ירקום אור וגידים ויגיע בעצם לאוכלוסיות נוספות, ונאחל לעוד ועוד תוכניות כאלה גם בעתיד. שום דבר לא בא בחינם, וגם לטעות זה בסדר, ואז לצאת שוב מחדש לעולם, גם אם יגידו שלא, נמשיך ונחכה לו. רגע של אושר כזה שחיים בשבילו. רגע של אושר כזה שרצים לקראתו. ואל תפחד מהעצב, תמיד הוא ילך ושוב יבוא, אבן על אבן. אני רוצה לספר שאנחנו עובדים בשיתוף פעולה, המורים שלנו יחד עם הסטודנטים ממכללת רופין, יחד עם סיסמה לכל תלמיד שדואגת לארגון ולתאום של כל השותפים. מצאנו פה באמת אוזן קשבת, רצון מאוד גדול לתרום, להעניק סבלנות, תאום מושלם בינינו לבין הסטודנטים, והאחראית אלינור שהיא בעצם ארגנה אותם. אני חושבת שכולם מתרמים מהתוכנית, מהפרויקט הזה. אז באמת תודה לכל השותפים, ואנחנו מקווים שנמשיך עם שיתוף הפעולה גם בשנים הקרובות. רגע עוד רגע, שום דבר לא בא בחינם, וגם לטעות זה בסדר, ואז לצאת שוב מחדש לעולם. היי, אני נועם קודריאנו מבית ספר ירת העמק, והגענו היום לסיור במכללת רופין, ולפי דעתי ההיכרות עם הסטודנטים עזרה לי מאוד, משום שזה העלה לי את הציונים, וגם שהיה לי קשה, אז המורה עזרה לי, ולא רק בלימודים, גם במוטיבציה, והכרנו אחד את השני, ולכל אחד היה רגעים משלו, ואני רוצה להגיד תודה.
של אושר כזה שחיים בשבילו. מאוד טוב לצאת מהבועה הזאת של זום ולפגוש ככה. רון, היה מאוד מרגש. רגע של אושר כזה שרצים לקראתו. אני רוצה לתת את הצד של המרכז האקדמי רופין לפרויקט הזה. מאוד מאוד חשוב לנו שתדעו שהסטודנטים שלנו מאוד מרוויחים ונתרמים מהקשר עם התלמידים. בלי הפרויקט של משרד המדע, התוכנית הזו לא הייתה יכולה לצאת לפועל. הפלטפורמה של סיסמה לכל תלמיד מאפשרת את התוכנית הזאת ומאפשרת את ההגעה של הסטודנטים שלנו אל ילדים שהם לא בהכרח היו יוצרים איתם קשר. אנחנו מאוד מאמינים בפרויקט הזה ומקווים שהוא ימשיך.